כזאת. כן, ולתה א'. ילדות. ולקח לי כמה ימים. אנחנו איתי ואגם. מי זה אגם? מי זה איתי? אני איתי. אני מאיה, זאת מאיה. אוקיי. תגידו, גם לכם הוראת מה לכם איזה 3,000 עמודים? כן. זה רק למחר. כן. נו, לא את המחוברת הזאת. נו, אבל תראו, יש לנו איזה מלנטות שיעורים, ואחרי זה... אני יודעת. בואו נגיד שהאחות הקטנה שלנו קראה לנו את זה. כן. או שהכלב אכל לנו את זה. בכיתה שלי. או שאיזה כלב בא לכיתה ואכל לנו את זה. זה פעם קרה. נכון. אצלי בכיתה, 3 פעמים בא לנו כלב, נכנס לכיתה, והוא פתח את כל המגירות, אחר כך כל הספרים היו על הרצפה קרועים. בכיתה שלנו, איזה ציפור אחת, פום, נתקע בחלון. טוב, אולי גם לכם... ואז אין לו זעזוע מוח. לא, אנחנו סתם רוצות להקים להקה, אבל אין לנו... גם אנחנו. בואו נקים להקה וחבורה. בואו נחשוב על שם. אולי רק האבישים הקטלניים? לא. אולי המלכות הלבבות? לא. אולי הארנבים הקטנים, זה חמוד. אמר? הארנבים הקטנים. נראה לי שיש לי רעיון. אולי הרוקיסטים. בקונדסון? אולי הרוקיסטים. הרוקיסטים, כן. הרוקיסטים. טוב, אני צריכה ללכת, יש לי... טוב, בואו נלך לבית, שנעשה שיר. בואו נלך לגן. לא לעשות שיר. בואו נעשה שיר. בואו נעשה שיר. הפגנה שלנו. בואו נעשה שיר שייצג את הלהקה שלנו. שיר הפתיחה שלנו. לכי תביאו את הגיטרות. אוקיי, אני רצה עכשיו והולכת להביא כלים. ואני רצה לשים את התיק במקום. וגם אני. לא, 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 לא,